לכולם, אני שמח לפתוח את ישיבת המועצה. בבקשה, ג'ו, דידי מור, לא חש בטוב, אני רוצה לאחל לו בהצלחה. הצלחה בניתוח, דידי. ערב טוב, ראי תנהג בהתאם, זה פעם ראשונה שאני מחליף את דידי, זה לא חשוב. החלפתי מפקדי עודות, אבל דידי זה... אנחנו מתחילים באישור פרוטוקולים. יש בקשה של מר... אלעד צדיקו ביקש להביא לאישור פרוטוקול תיקון. יש להוסיף התייחסות להנצחת שלא מכאן את המשפט הבא. אתם רואים אותו מולכם, אני צריך להכיר את זה. שומעים את האדם בעל עמדות פוליטיות מנוגדות לשלי, בעיקר כך התייחסה לרב עובדיה יוסף, נושא שאמור להוות עבורי כובד המשקל התנהגותי, אולם בשל היכרותי עם בנם, הדור אלוני, ומעשה החסד שהוא פועל, בהצבעה אני בוחר להימנע ולא להתנגד, בחזקת, תגיד את זה עצה כי אני לא אבין איך להגיד. ברא מזכה אב? ברא מזכה אב. ברא מזכה אב. אבל תזכור שאני בולגרי לא מבין בדברים האלה. זה מעזור. תודה רבה. אני גם ביקשתי להכניס את הדברים שאמרתי על דידה, אבל למה אני לא רואה אותו? כי לא קיבלתי... אני רק רוצה להגיב על ההערה. אל תכנסו את השוויון לימודים הרבה. לא, זה... זה אישור פרוטוקול. הפרוטוקול יתוקן על פי מה שהיה... אני לא תיכנס לפרוטוקול. על פי מה שהיה בפרוטוקול, אם יהיה פה מילה שונה מילה, דידי יראה את זה לאלעד לפני שהוא יפיץ את זה. ברשותכם. בבקשה יוסי. כן, יוסי. אני מבקש להתייחס להערתו של מר צדיקוב לפרוטוקול. אינני יודע מה היה יחסה של שולמית אלוני לרב עובדיה יוסף, אבל הייתי רוצה לציין שהרב עובדיה יוסף אמר על שולמית אלוני, ביום שתמות צריך לעשות משתה. עד כאן. תודה. אני רק מבקשת שהדברים שביקשתי מדידי שיכנסו לפרוטוקול, כן יכנסו לפרוטוקול, גם אם הם לא הובאו לשולחן. שישוב בשלום מהמשימה שלו, ואנחנו נעשה את זה. לא, לא, בסעיף 19 ב' ג' צריך להעלות את זה להצבעה נוספת. יש לך את השבת הזאת כניסת, שבת הבא בספק, זה. זה הכל. שתייבא שלך, זה. אתה זוכר שזה מתאים לנו, לא? אנחנו עוברים לעדכון ראש העיר. בבקשה, ראש העיר. אני רוצה לפתוח דווקא באותו מכתב שקיבל יוסי לונדון, ואני רואה במקרה הזה מקרה שהוא חמור, ואנחנו כמועצה צריכים לגנות את זה בתוקף. לא יעלה על הדעת שנציג ציבור יקבל מכתב נוראי כזה. בבקשה יוסי, במה על השולחן. אדוני ראש העיר, תודה לך. את המכתב שאתם רואים לפניכם קיבלתי לתיבת הדואר שלי. בישיבת המועצה הקודמת התנהל בין השאר דיון בנושא הנצחתו של רחבעם זאבי בהרצליה. בעקבות התנגדותי להנצחתו בהרצליה קיבלתי בדואר את הנייר המונח לפניכם. המכתב המתועב מחזק את עמדתי שהייתה זו טעות חמורה להנציח בהרצליה את רחבעם זאבי. כתב השנאה לא יגרום לי לשנות את עמדותיי ולא יגרום לי לשנות את פעילותי למען הנחלת ערכי הדמוקרטיה ולמען הנחלת הערך שיש לכבד כל אדם ללא הבדל דת, גזע ומין. אני מודה לראש העירייה שגינה את הדבר הזה, ואני פונה גם לכל חברי המועצה לגנות את התופעה שבאה לידי ביטוי במכתב שקיבלתי. תודה. כן, בבקשה. אני חושב שזה לא מייצג אותנו, דף אחד מחברי מועצת העיר. לא, בדרך שלא. לא מימי, לא. אני בלית בדעתך שאני חשבתי שאתה יפה. רגע, לסיים. לא מימין ולא משמאל. אני חושב שזה, מי שכתב את המכתב הזה, זה אדם עלוב. אבל אתה לא צריך לקשור את זה לעניין של רחבעם זאבי. זה בן אדם פרטי, טיפש, שלדעתי הוא חסר שכל בכלל. הבן אדם הזה לא מייצג אף אחד. זה בן אדם שהוא פשוט אידיוט. תודה, יוסי. בבקשה, לא יודע מי זה. אני רוצה לחזק את עמדתו של מר קוממי ולהגיד ליוסף, א', גם לגבי העיתון אני גיליתי את התופעה, כשנתבקשתי להגיב עליה, וגם כאן, זו תופעה בזויה,
אבל חבל על, על הפתיחה של הדברים שאמרת, שזה מצדיק את זה שאסור היה להנציח את גנדי בהרצליה. אין לזה שום קשר. גנדי ראוי להנצחה בשל מישהו ומשהו, ובן אדם הזה לא זכאי להגיד שחסות בגלל בדיוק דבריו וצורת התבטאותו. וזה הכל, ואנחנו לא כאלה, וזה באמת לא סתם עשר שוטה, זה מישהו שבכלל לא מייצג אף אחד לדעתי. סך הכל היה כאן דיון ענייני, מכובד, שקיבל את המועצה, שקיבל את הדוברים, והתקבלה כאן החלטה דמוקרטית. ואנחנו... מועצה דמוקרטית. לסיכום, בבקשה טובה. אני כמובן מגנה את המנשר הזה, ואני באמת רוצה לומר שהיה פה דיון מכובד, ואני רוצה באמת להזכיר ש... הרבה פעמים אנחנו לא זוכרים, ולפעמים מתלהטות הרוחות, ובאמת להזכיר שכנבחרי ציבור, לפעמים אנשים שומעים אותנו, ואולי מרשים לעצמם בעקבות זה לדבר כל מיני דברים. אז באמת חשוב שאנחנו כנבחרי ציבור נמשיך באמת לשמור על רמת דיון ורמת דיון דמוקרטי של הבעת דעה בצורה מכובדת ותרבותית, כדי שלפחות ממה שאנחנו מביעים, איך אומרים, ילמדו ויראו, ולא, חס וחלילה, מישהו יבין אותנו לא נכון, כלשון דבר מהסוג הזה, שהוא מאוד מאוד חמור. תודה. תודה לך. לסיכום, המועצה מגנה את פרסום המסמך הזה, ואנחנו נעשה הכל כדי למגר את התופעה הזו. תודה, אדוני. אנחנו רואים את הבעלת. באחד. תודה, כולה. בבקשה. טוב, מספר עדכונים, ברשותכם. עד לא ידע. השבוע נערכה הדלת השנייה בעיר, הדלת השמיכה מושקעת עם הרבה צבע, מוזיקה, מיצגים ססגוניים, ובהשתתפות 2,600 תלמידי בתי הספר בעיר עם תלבושות מכל העולם. על פי הערכות המשטרה, היו לאורך המסלול 35-40 אלף תושבי העיר ואורחים, שחגגו ביחד את חג הפורים. אני רוצה להודות מקרב לסגנים שלי, שנתנו לי רוח גבית, למנהלים והעובדים בעירייה, ממנכ"ל העירייה ועד אחרון המנהלים והעובדים, על העבודה המקצועית, האיכותית והמושקעת, שהעניקה לתושבים שמחה, הנאה וכיף בחג הילדים, חג פורים. הערכה ויישר כוח לכולם. תודה רבה. מי שרוצה להוסיף, בבקשה יוסיף. אני מבקש להודות לראש העירייה על הדליידה המוצלחת שהתקיימה בפורים. הכמות הגדולה של נערות ונערים שנתנו חלק בהדליידה והמספר הרב של התושבים שצפו בהדליידה היוו עדות להצלחת האירוע. ראיתי במו עיניי את תשומת הלב הרבה שניתנה לנושא הבטיחות. אני משוכנע שהערכות בנושא הבטיחות תרמה תרומה משמעותית להצלחת האירוע. להצלחת האירוע תרמו אנשים רבים, יבוא על הברכה כל מי שתרמו לאירוע המוצלח. הדליידה התקיימה בעיצומה של מערכת בחירות. בתאריך 21 בינואר שלחתי להנהלת העירייה נייר עמדה שמטרתו להסדיר את מערכת הבחירות בהרצליה. למיטב ידיעתי העירייה אימצה את עיקרי נייר העמדה, אך לא הביאה את הנושא לידיעת נציגי המפלגות בעיר. ייתכן וכינוס נציגי המפלגות היה מונע תקרית שלא היה למקום ביום זה. ושוב, אבקש להודות לכל מי שתרם להצלחת הפעילות, להצלחה של הפעילות העירונית בפורים. תודה רבה. תודה לך. בבקשה, ירון. אני אגיד, דבר נוסף, קודם כל, אני מצטרף לכל הברכות. עובדי עירייה עשו עבודה מדהימה, אבל אני רוצה לציין גם את הצופים. תנות לנו הצופים, גם שבט הרד וגם... כל הדורמים הבלתי פורמים, כל הצופים. ישפים, שעשו משהו שלא יאמן ביד לבנים במדשאה שם, בנו שם דברים. מוזה היה לבנים. באמת, היה מה לעשות, הילדים הסתובבו ונהנו והיו אטרקציות, כלומר זה לא רק להביא את מיכל הקטנה לעשות, גם שיהיה לילדים מה לעשות, שיהיה להורים מה לעשות, היה ממש מקסים וכן ירבו אירועים כאלה. וגם הדויאדה היחידה בעיר ש... ליאת, רציתי כמובן לחזק קצת את ירון. העבודה הייתה יוצאת מן הכלל. הארגון היה באמת מבצע צבאי מפואר לכל דבר. אני חושבת שאחד מהנקודות חן הגדולות והכל כך מיוחדות זה העבודה החינוכית
של מוזה, לקחת את הנושא הזה, לעשות דרכון וחוויה חינוכית, רצינית, עמוקה, עם מחשבה שאפילו המנהיגות זה נשים, ולכל דבר בתוך הדרכון הקטן הזה, הצוותים עשו כזאת מחשבה. אני יודעת שלפעמים ילדים של אמנם מר צדיקוב נתן לשולמית אלוני זכות דרך בנה, זה בדרך כלל לא פוליטיקלי קורקט להלל ילדים של, וזה אפילו מביך אותם, אבל שירי פדלון, יש לך, מגיע לך הרבה נחת, היא עשתה עבודה מדהימה, אני עדה, ואני חושבת שכולם כל כך חוששים להגיד בקול רם את הקרדיט שמגיע לה, אבל היא ניהלה את זה בצורה מופתית. אז ברכות. תודה. הנושא הבא, עדכון שאתם חייבים לדעת, וגם רואים את זה בשטח, מתחם סוקולוב בן גוריון. השבוע החלו עבודות נרחבות במתחם סוקולוב בן גוריון, הכוללות סלילה, תשתית, תאורה, רמזור ופיתוח בצומת סוקולוב בן גוריון שדרות חן, וכוללות שינויים גיאומטריים, ביטול אי התנועה, סלילה והקמת רמזור בצומת. מתן שני נתיבי נסיעה בסוקולוב ממזרח למערב בקטע בית הכנסת הגדול, מתן שני נתיבי נסיעה בבן גוריון מדרום לצפון, מה שנקרא שדרות חן, וכן לסוקולוב מערב. פתיחת שדרות חן עד בני ברית ושני נתיבי נסיעה לצפון ומתן חלה לכל אורך, בסוקולוב בכיוון מזרח, פתיחת שני נתיבי נסיעה, נתיב שמאלה לשדרות חן ונתיב נסיעה לבן גוריון, ופיתוח רחבת בית הכנסת. עבודות, ברשותכם, יבוצעו בלילה וביום, והכבישים יחסמו לתנועה רק במהלך הלילה, וזאת על מנת להקל על התושבים והמסחר. נדרשנו לעבודות האלה עקב הסיבות הבאות. עומס התנועה וחוסר נגישות של חוף סוקולוב מהווים סתימה בלב הפועם של העיר במשך שנים. במשך שנים ארוכות סובלים התושבים הנהגים מעומסי תנועה קיצוניים עקב מחדל תכנוני חמור. מחדל זה פגע גם בפיתוח הישגים ולא ראוי שימשך כך. לפיכך הוריתי על שרת אי התנועה והשבת יכולת התנועה הסדירה של כלי הרכב והולכי הרגל בצירים המרכזיים של הרצליה. המהלך אינו למען התושבים ובעלי עסקים, ואני מקווה שיגלו הבנה וסבלנות על אי הנוחות. לוח זמנים צפוי לעבודות 5 חודשים. אני רוצה רק להוסיף משהו. אגף הנדסה, מחלקת תשתיות, עבדו באמת ימים כלילות, גם כדי לעמוד בלוחות הזמנים של היציאה למכרז, שקרה מיד לאחר הדויאדה. וזה באמת זמן להגיד להם תודה, כי זו הייתה עבודה מאוד מאוד מאומצת. ראוי שכולכם גם תדעו את זה. מחלקה ויחידה מאוד מאוד קטנה, בתוך אגף מאוד מאוד גדול. והמנכ״ל ביקש אבל ב4 חודשים, לא 5. אנחנו נגיד לו 4. טוב, נושא, בבקשה. רק להגיב על זה ולהגיד הרבה יישר כוח לראש העיר על הדבר הזה. היה צריך הרבה אומץ, סוף סוף לקחת החלטה חשובה שתעזור סוף סוף לתושבים. אני חי בעורד במרכז העיר, שם זה צרה צורה קטסטרופה. הגיע הזמן שמישהו לקח את הכפפה לידיים ועשה מהלך חיוני וחיובי מאוד למען התושבים, למען העסקים, ואין ספק שזה יביא שינויים מאוד משמעותיים במרכז העיר. טוב, הנושא הבא שהוא חשוב הוא הנושא המרכזי שיעסיק אותנו בחודשים ובשנים הקרובות, מלון אקדיה. ועדת הערר של המועצה הארצית לתכנון ובנייה דחתה את הערר שהגישה עיריית הרצליה נגד התוכנית הגרנדיוזית והמגלומנית להרחבת מלון דן אקדיה. מדובר בתוכנית שקודמה בתקופתה של יעל גרמן ראש העירייה, וכללה הגדלה משמעותית של שטחי המלון מ-200 חדרים הקיימים כיום ל-1,350 חדרים, נוסף על שטחי המסחר, מרכז כנסים, ובסך הכל 70,000 מטר רבוע. מאז כניסתי לתפקיד התרעתי כי מדובר בתוכנית שעלולה לפגוע בתושבי הרצליה ובאזרחים שירצו להגיע אל קו החוף, ותגרום להתאימת אורכי התחבורה לכל אזור מערב העיר.
הבנייה עלולה לפגוע בצורה הפיכה בקו החוף של העיר. תעצמו את העיניים שלכם ותחשבו על שלושה בניינים בגובה של 9-18 קומות שמסתירים לכם את הים ואת הנוף של החוף. אני, כראש רשות, תומך בפיתוח התיירות, אבל הבנייה צריכה להיות במידתיות תוך שמירה על ערכי הסביבה וצביון העיר. לסיכום, לצערי, קודמיי בתפקיד לא הבינו את הפוטנציאל ההרסני של התוכנית וקידמו את אישורה. תושבי הרצליה מכירים היטב את הפקקים בימי הקיץ ומפחיד לחשוב מה יקרה שהתוכנית תצא לפועל. החמור ביותר, וזה חמור ביותר, שנציג החברה להגנת הטבע, שהוא היה חבר בוועדת ערר, תמך בתוכנית. שוחחתי עם מנכ"ל החברה, והוא היה אמור לשמוע זאת ממני בפעם הראשונה. בפעם הראשונה הוא שמע ממני את הדבר הזה. הנחיתי את כל הגורמים המשפטיים להמשיך להילחם בתוכנית בכל הכלים המנהלתיים והמשפטיים העומדים לרשותי. הנחיתי גם את סמנכ"ל לתקשורת והדוברת להתחיל בקמפיין ברמה הארצית נגד התוכנית במטרה לצמצם מהותית את היקף הבנייה וכל זאת לחשוף את הפגיעה הצפויה באיכות החיים. זה הנושא של מלון אקדיה, תוכנית הרסנית. היום כבר 200 חדרים יש פקקים. דמיינו לכם, דמיינו מה יהיה כשיש לו 1,350 חדרים בקו החוף סגור. אז אנחנו יוצאים למאבק לדעת הקהל, על דעת הקהל. אם יש מי שרוצה להוסיף... למה הוועדה דחתה? מה הנימוקים? נימוקים שזה עבר את כל ההליכים, מהוועדה המקומית דרך המחוזית, ואין שום סיבה לא לאשר אותה. זה הגיע לוועדה הארצית. בסוגיה מאוד מצומצמת שנוגעת לתחבורה, רק לסוגיה הזאת נתנו לעירייה לערב בכלל. זאת אומרת, עשו טובה לעירייה שבכלל נתנו לזכות עמידה בוועדה הארצית. מה שרציתי לומר זה, אנחנו בסופו של דבר מועצה אחת שצריכה לייצג את תושבי העיר. וחלק מהמועצה הזאת זה גם חלק מהאנשים שאישרו את התוכנית הזאת קודם. ואני לא בא להאשים פה אף אחד, אני בא ונותן מצב נתון. התוכנית הזאת, אם היא תצא לפועל, תהרוס את האזור. צריך להסתכל על זה כמו הולילנד בירושלים, זה בדיוק אותו דבר, אולי זה קצת פחות מאשר הולילנד, כי הולילנד זה באמת מטורף מבחינת השטחים מהשטחים מרובעים שיש שם. אבל התוכנית הזאת תחריב את האזור, להפוך את טיילת הרצוג היפהפייה לטיילת פרטית של פרויקט מרינלי ופרויקט המלון אקדיה, אף אחד לא יוכל להגיע לשם, לא יהיה חניות באזור. עם כל הכבוד 260 חניות למלון של 1,300 חדרים בשטח מסחר של 2,000 מטר מרובע, זה כלום ושום דבר. ואני אשמח אם חברי המועצה ישימו בצד את העובדה שבעבר הם תמכו בזה ויבינו את הנזק הגדול שיכול להיגרם אם הדבר הזה יעבור כעת ולתמוך בראש העיר בכל דרך שאפשר, אם זה ציבורית, אם זה משפטית, אם זה ממש כל דרך שאפשר כדי שנגרום לדבר הזה להתפמצם. ושוב, חשוב להדגיש פה, ראש העיר לא מבקש לבטל את הפרויקט לחלוטין. ראש העיר מבקש לקיים פרויקט שהוא... מידתי. מידתי, בדיוק. ובמקום 1,300 חדרים אפשר להפוך מלון שהוא 230 ומשהו חדרים כיום, למלון של 400 חדרים, גם למלון של 600 חדרים, בלי לפגוע יותר מדי באזור. אבל אנחנו חברי המועצה למיטב הבנתי. תמכנו בגישתו של ראש העיר, העניין הוא זה כבר שם לידיים מקצועיות. התוכנית לא הובאה לפני כן לידי מועצת העיר. התוכנית לא הובאה למועצת העיר. אני עוד פעם, אני לא נכנס להאשמות. לא, אבל אמרת שחברי המועצה הקודמת אישרו אותה. איך אומר הפסוק, רחמים לא ידע? אנחנו לא ידענו על זה. אתה אולי אישית, ירון. יכול להיות שאתה אישית לא ידעת על זה, אבל זה עבר המון גלגולים בתוך ועדות בעירייה. ירון, זה עבר המון גלגולים בתוך ועדות בעירייה. זה משהו אחר. יכול להיות שזה לא הובא למועצה לאישור. זה הובא למועצה לאישור, אם אני לא טועה, זה היה בישיבת מועצה האחרונה של הקדנציה הקודמת. שם לא אישרו את זה, ומשם זה התגלגל. אבל עוד פעם, אנחנו לא נכנסים מי כן היה בעד, מי לא היה בעד. מה שאנחנו צריכים עכשיו לעמוד במקשה אחת, ולהגיד אנחנו נגד זה. אבל מה הפעולות שאנחנו יכולים לעשות כדי למנוע? כרגע יש כמה פעולות. מה הדיר שעושים כרגע? פעולות אני אעדכן אתכם בהמשך. יש גם פעולות משפטיות, גם פעולות לציבוריות. פעולות של הסברה, אני אעדכן אתכם. אני מתכוון להילחם מלחמת חומה בפרויקט הזה. עד הסוף, כמה שאפשר. עוד עדכון של הרגע האחרון, אם לא יהיו שינויים של הרגע האחרון, ב-15 באפריל שדה התעופה נסגר סופית. נסגר סופית ב-15 באפריל. הם מנסים, בג"צים, אני מקווה שלא יצליח להם. זה הפסקת הפעילות. כן, הפסקת הפעילות. גם בג"ץ לא עזר. קיבלנו ניבוח היום שהיועץ המשפטי לממשלה לא מאשר ומורה אותנו לנקוט בהליכים כנגד רשות התעופה. שר הפנים מתנגד.
הוא לא היה מוכן שזה יגיע לוועדה לתכנון ובנייה. שר התחבורה מתנגד, אני מקווה שהשדה הזה ייסגר ב-15 בחודש. תיכון הנדסאים לקח הערב באליפות ארצית, פרס אליפות מקום ראשון ברובוטיקה, וניסו לתחרות עולמית בסנט לואיס. מה אתה אומר? עכשיו זכרו, לא יודע אם אתה יודע. צריך לשלם כסף לנסיעה. הם שלחו לי עכשיו, זה לא ידעתי, לא ידעתי. שני נושאים קטנים, ברשותכם, בשעה טובה, אחרי הרבה מאוד חסמים, ביום חמישי הקרוב ייפתח במורינה, בית מלון חדש, 270 חדרים, מלון מפואר, אנחנו כרשות נסייע להם לרוץ קדימה למען התיירות בעיר. ואחרון חביב, הונח מדרון תיירות באזור תעשייה, מדרון מושקע, תודה לחברים, יושבי לראש, ירי גוזנר, יונתן יעקובוביץ', יישר כוח, תמשיכו. אנחנו נשמח לקבל הערות אם יש למישהו הצעות לשיפור וכדומה, אלה מהדברים שלי עד כאן. בבקשה, ג'ו. חברי הטבריים, דבר ראשון, דבר חדש, מספר 1801, פיצוי הפקעה פארק הבאסה בעקבות פסק דין. אני מבקש, לפני שהחברים יצביעו, רוני, בבקשה, בוא תן לנו הסבר למה אנחנו צריכים לאשר היום 36 מיליון שקלים. רוני, בוא לפה, תשב פה. אולי אילנה תסביר, אילנה, אוקיי, אילנה, אני רוצה שייתן את הנתונים. למה 36 ולא 18 מיליון לצורך העניין? אוקיי, אז רוני יעסוק בחישובים, אני רק אסביר את העקרונות. מדובר בפסק דין של בית המשפט המחוזי, כבוד השופטת בדימוס דוקטור דרורה פלפל, שדנה בתביעות של בעלי קרקע בתחום תוכנית הרי של 1890. אני מזכירה שתוכנית הפארק שחלה על כ-700 דונם מחולקת לשני חלקים. יש את תוכנית הפארק הקטנה, כמו שאנחנו קוראים לה, תוכנית הרי של 1890, שזה בחלק הדרום-מזרחי של הפארק, המלבן הדרום-מזרחי של הפארק, ו-1941 שחלה על כל השאר השטחים. פה מדובר על בעלי קרקע בתחום ההרי של 1890 שהגישו תביעה לפיצויי הפקעה, בנוסף לתביעות לירידת ערך על פי סעיף 197 שממשיכות להתברר. בית המשפט בסופו של דבר פסק לחובת העירייה תשלום פיצויים של כ-54 דולר למטר רבוע, צמוד למדד המחירים לצרכן ובתוספת ריביות. מיום ההפקעה, שזה היה בשנת 2000, ועד ליום התשלום בפועל. מתוך זה כבר שולם לבעלי הקרקע לפני מספר שנים סכום של כ-28 דולר פלוס הפרשי הצמדה וריבית, כלומר אנחנו מדברים כרגע על תשלום היתרה. חשוב, ובנוסף לכך פסק בית המשפט לטובת בעלי הקרקע דמי שימוש על תפיסת חזקה בקרקע כדברי בית המשפט לפני ששולם הסכום שאינו שנוי במחלוקת, וזאת לכאורה בניגוד לדין. ומדובר פה על 6% לכל שנה. חשוב להדגיש שעל פסק הדין הזה תלוי ועומד ערעור לבית המשפט העליון, מבלי להיכנס לפירוט של כל הטענות המשפטיות, מי שירצה אני בשמחה אשמח לפרט לו, אבל עם כל הכבוד אנחנו סבורים שבפסק הדין נפלו טעויות מאוד מאוד מהותיות, ושבשורה התחתונה הסכום אמור היה להיות קבוע בשיעור הרבה הרבה יותר נמוך. הדיון בערעור יידון באוקטובר 2015, ועד שלא יינתן פסק דין אנחנו בעצם לא יודעים מה גורל הדברים. ככל שאנחנו נזכה בערעור, ואני מקווה שאכן כן, כמובן הבעלים יצטרכו להחזיר את הכסף. כבר לפני כן יש שלב נוסף שעל פי פסק הדין, ככל הנראה הבעלים כבר יצטרכו להחזיר את ההפרש בין 54 דולר למקסימום של 45 דולר בעקבות דיונים שאמורים להתברר בקשר לסעיף 197. שוב, אני לא אלאה אתכם בפרטים, מי שירצה אני אשמח להזיר לו.
אבל על פי פסק הדין, ככל שהשומה הזאת לא תעלה ואין סיכוי שתעלה כי לא הוגש לכך ערר, אז ברגע שהעניין הזה יוכרע סופית בוועדת הערר, הבעלים יצטרכו להחזיר את אותו הפרש בין 54 ל-45, בלי קשר לערעור שהוגש לבית המשפט העליון. זהו, זה מבחינת העקרונות. רק לציין שבית המשפט קבע לשלם את הכסף עכשיו ומיד. נכון, אתה צודק, אנחנו הגשנו בקשה, הגשנו בקשה לעיכוב ביצוע, נדחינו, ביקשנו עיון חוזר, נדחינו, ולכן אנחנו נאלצים לשלם את הכסף. בבקשה, תן לי שתי דקות, נתונים, מה היה צריך לשלם, מה משלמים, וכמה. כן, איפה? טוב, לשמחתי, נערכנו על זה כמה שנים לפני. כמו שאילנה הסבירה, אנחנו שילמנו לפי 28 דולר למטר. אלה כל הסכומים ששולמו, ומה שנותר לשלם זה ההפרש בין פסק הדין לבין מה ששולם בפועל. והדמי שימוש. סליחה? והדמי שימוש 6%. הסברתי פסק הדין. פסק הדין כולל גם את דמי השימוש וגם את ההפרש של פיצוי ההפקעה. אנחנו כבר לפני מספר שנים, כמובן בהתאם להערכת אילנה, הערכנו איזשהו סוג של סיכון, ובהתאם לזה עשינו כבר הפרשות בספרים לפני לא מעט שנים. ואם תראו את הפירוט של התבר שמונח בפניכם, הוא בעצם מראה את כל ההרכב של ה-36 מיליון שקל, שזה התבר שאתם מתבקשים לאשר לפיצוי ההפקעה. וזה מורכב בעצם משלושה סכומים. אחד, תבר 1177. פיצוי ההפקעה בפארק הבאסה, יש שם כ-15 מיליון שקל. תבר נוסף, תבר 1422, הפרשה לתביעות תלויות, כ-13 מיליון שקל. ותבר של תביעות תלויות, שזה תבר כללי של תביעות העירייה, בסעיף הזה, בסעיף התקציבי שאתם רואים, 4-31, זה סעיף מאזני ששם בעצם על פי שיקולים משפטיים כאלה ואחרים, ולפי הערכות סיכון, אנחנו עושים הפרשות בדוחות הכספיים כנדרש על פי החוק. ומתוך ההפרשות שעשינו, לשמחתנו, בצורה זהירה, שמרנית, ועל פי המלצות משרדה של אילנה, יש שם 8 מיליון שקל, וזה בעצם מביא אותנו לסך של 36 מיליון שקל שאנחנו נדרשים לשלם כעת כהפרש. זאת אומרת, אין לנו כרגע שום תוספת שצריך להוסיף על חשבון תקציב 2015, לא בתקציב פיתוח ולא בתקציב השוטף. כל הסכומים במשך כל השנים נאגרו להם על פי הערכות הסיכון של משרדה של אילנה, והסכומים מוכנים כבר לאישור התבר. אני רק רוצה, שלא יובן אחרת, עשינו הערכות סיכון כי אנחנו מחויבים לעשות כן, אבל זה לא משנה את המחשיבה שלנו לגבי השגיאות המהותיות שנפלו לדעתנו בפסק הדין, שמחייבות הקטנה מאוד משמעותית של הסכום שהעירייה אמורה לשלם. רק רוצה לציין, ממידע שקיבלתי רשמי, שהתושבים הסכימו מלא אותם קרקעות לקביעת השמיים אחריה. מונה שמיים אחריה, שמה 40 דולר למטר. אבל קיבלו החלטה שרצים לבית המשפט, וזה... איזה קיבלו? העירייה קיבלה החלטה. ברור שלא. זה היה מסלול של משפטים. והיום, רוני לא אמר את זה, אנחנו הולכים לשלם למעלה מ-100 דולר למטר ריבוע. זאת אומרת, זה... סכום שניתן 54 שקלים, 54 דולר, משנת 2000 6% דמי שימוש, תעשו את הכל מצטבר, ריבית והצמדה, ובמקום לשלם את ה-17-18 מיליון, אנחנו משלמים כעת 36 מיליון שקלים. והסיכוי בבית המשפט, לא יודע. שני משנה נמשיך לערב ולערב ולערב ולגרום לעוד אותו תחתית. אנחנו הבאנו פה נתונים יבישים, אין הנתונים, ולצערי... רק אני רוצה להעיר שהעירור לא היה של העירייה. העירור של העירייה היה להקטין את 45 דולר. הם לא עירורו על 45 דולר. הם לא עירורו. זה משמע שעירייה עירייה. אנחנו רוצים להקטין. העירייה להקטין, אבל לא בהליך הזה. אני דיברתי... התביעה הזאת הייתה תביעה שלהם. אני דיברתי עם נציגי התושבים ועורכי הדין. הם גם הסכימו, היו מוכנים לרדת ל-40 דולר. לא, ל-40 דולר הם לא היו מוכנים. בסדר, בין 40 ל-45 דולר. לא משנה. בסדר. עכשיו אנחנו משלמים פי 2.5. ביוקר נורא. מה לעשות? הכסף צריך לצאת כבר מחר בוקר מקופת העירייה לאותם בעלי הקרקעות. בכבוד. אני רק רוצה להגיד מילה טובה גם לגורם הפיננסי וגם לגורם המשפטי שהביאו את זה למצב שאנחנו לא נפגעים עכשיו בתקציב 2015 כתוצאה מהדבר הזה, ורציתי רק לשאול אם אנחנו עכשיו משלמים להם בעצם אחרי שדחלו לנו את העיכוב ביצוע ואת
עיון מחדש, אם אנחנו משנים להם עכשיו את הכסף, איזה אפשרויות גבייה תהיה לנו אחרי זה? מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. הליכי הגבייה הרגילים של בתי משפט, כלומר, ברגע שאם השם מתחלף, אז אנחנו נותנים. אני רוצה להבין שחלק מהאנשים ישלמו מרצון, וחלק אנחנו כנראה נצטרך. יעמדו בתור. לא, לא יעמדו בתור, אבל בסדר, הליך משפטי, חלק גדול מהאנשים נוכל לזהות. חלק לא. תודה. יש עוד מישהו שרוצה להגיב? אנחנו נעבור להצבעה. בבקשה, ירון. אני רק אומר את דעתי שהובאה כאן עוד לפני 12-13 שנים, ולונדון הזכיר אותה, הוא הרבה שני דברים שלא קשורים, אבל את הדבר הראשון שאמרתי בזמנו על 760 דונם, על דבר כולל. קודם כל נזכיר שתוכנית המקורית משנות ה-70 של הפארק היא 1,000 דונם. שמזה כבר נגרע באמת הקניון, והאצטדיון, ובית חיל האוויר, והספורטק, וטוב שכך, אלה סך הכל מתקנים ציבוריים, נקרא להם כך. הפתרון האידיאלי לכל האזור הזה, והובא לפתחה של יעל גרמן ברגע שהיא עלתה לשלטון ב-98, היה תוכנית איחוד וחלוקה, מעבר לכך שגם לעירייה היו שם המון המון דונמים, כ-200 או 250 אני חושב, כך שאם היו משאירים פאה של 10% בפאה הכי צפונית, או מערבית או מזרחית, בעצם כמעט לקראת כפר שמריהו, זה היה פותר את כל הבעיות של הפארק, הפארק לא היה עולה שקל, נהפוך הוא. היו משאירים פאה למה, לא הבנו. מה? היו משאירים פאה למה. לבנייה למגורים. דרון, אתה מערבב שני דברים שלא קשורים אחד לשני, איזה קשר בין זה, אם היו משאירים את מה, זה... ואיזה פאה, עד עכשיו לא הגעת לשם וגם לא תגיע לשם, ואגב, אף עירייה לא מתכוונת להגיע לשם. בסוף בכפר שמריהו יהיה פארק, ובגליל ים יהיה פארק, ובתעשי יהיה פארק, מי צריך 760 דונם שם. וסתם, זה עולה לנו עשרות מיליונים, כך עוד היינו מרוויחים כסף וגם היינו מצליחים לתפעל את הפארק הזה עשרות שנים קדימה בזכות הכסף הזה, וגם דירות שיכולת לעשות אותם מה שאתה רוצה בעצם, דירות של העירייה, כי ההפקעה הייתה גם מטעם הדונמים של העירייה. אתה ממחזר טענות שאין להם שום בזה. אני עדיין חושב, התוכנית הכי טובה שם הייתה איחוד וחלוקה, לא היה נגרע כלום מהפארק. ירון, תודה. אבל אני מזכיר מה היה. ברשותכם, נעבור להצבעה. מי בעד אישור הצבר? מי נגד? אין לנו נמנעים. אין, כולם פה אחד. בבקשה, ג'ו. צבר חדש. צבר חדש, מספר 1800, רכישת רכבים חדשים. זה בעצם רענון מערך הרכב של העירייה. אנחנו הפסקנו את הליסינג, הפסקנו, הוא יקר מאוד, לא משתלם. הכוונה היא לרכוש רכב חדש ולמכור את כל הישן במקביל. לא משאירים רכבים. כבר התחלנו, זה אחד תמורת אחד, אבל לא מגדילים את הסגית. רכב השיטור במסגרת... אותם השארנו בגלל שהם עוברים הרבה קילומטראז' ואי אפשר... מי בעד? פה אחד. אפשר רק לשאול שאלה? בבקשה. האם אנחנו, יש איזו תוכנית לעשות תחלופה קבועה של רכבים כל 3-4 שנים? הרי אנחנו יודעים שברגע שהרכב עובר את ה-4-5 שנים הראשונות. יושב על המדוכה, אנחנו נבנה תוכנית רב שנתית, תוכנית פיתוח רכבים, ואנחנו נדע כל שנה איזה רכבים צריך להחליט. הערה נכונה, אבל אנחנו נבנה את זה. אם הרכבים האלה מצוידים בכל אמצעי הבטיחות, כמו מובילאיי וכל מיני... זה המודל האחרון. לא, לא, בוודאי. לא מה שמחויב בחוק, אלא יותר. גם אם לא, אני אנחה לצייד אותם. אין שום סיבה לא לשים חיישנים ו... חיישנים אחורים אלה פרסים, אני לא שם מכאן. אתה מדבר על רדארים וכאלה דברים, או על אמצעי בטיחות מגניבה? לא, לא, זה שמירת חיישנים, אין שום בקיר, בעל הרכב, ו... אלא אתה מדברים, כמו שאתה רואה, הוזמינו עם כל העניין. אביזרים אנחנו נבדוק את זה. אני מבקש שזה באמת יהיה מצויד עם כל הרמזור הביטחות. תוספת הבר מספר אחד. וגם הכשרה לנהגים. מספר 1783, שילוט חופים לקראת עונת הרחצה. מי בעד? הערות? באחד? אנחנו מחויבים במשרד הפנים וגם משלמים. גם משלמים את זה. עוד קצת שלטים חסר באמת, אם אפשר להדביר. זה הכל מתואם אבל. אנחנו דואגים לתעשר שלטים בארץ. דבר חדש מספר 1802, הצטיידות תקשוב, אגף החינוך. מיליון וחצי שח, הערות. הערות. ממשיכים תוכנית התקשור. מי בעד? מי בעד? פה אחד. יש לנו סגירת הברים? כן, סגירת הברים ב-109,000 שקלים. זה עודפים. לא השתמשנו, עודפים. מי בעד? סגירת הברים? פה אחד.
התקציב הרגיל לשנת 2015, הצעות לשינויים. יונה, בבקשה, סקירה של שתי דקות בקטע הנושא של הרווחה. יש לך את זה? בסדר גמור. בבקשה. אנחנו, על פי חוק, אנחנו כל עדכון בתקציב ושינוי בתקציב, כולל הזזות מסעיפים לסעיפים לצורך התאמה, לפי צורך או לפי כל מיני דברים בלתי מתוכננים, אנחנו מבקשים את אישור ועדת כספים ואחר כך מועצת העיר להזזות בכספיות. עיקר ההזזה שאתם רואים פה לפניכם זה הזזה בעקבות סיוף מחדש של כל הסעיפים התקציביים של מחלקת הרווחה. אנחנו נכנסנו לפרויקט מאוד גדול שלא הסתיים בגלל לחץ זמנים בסוף שנה שעברה, ולכן אנחנו צריכים לעשות התאמות גם השנה במשך השנה, כאשר המטרה האמיתית היא להביא את כל הסעיפים התקציביים של מחלקת הרווחה לסעיפים אחד ואחד מול הסעיפים התקציביים של משרד הרווחה, כדי שיהיה יותר נוח לשלוט גם בהכנסות וגם בהוצאות של כל סעיף וסעיף בתקציב הזה. אני מניח שגם להבא יהיה לנו עוד קצת עדכונים ותיקונים בסעיפי הרווחה, אבל זה רק הזזות מסעיף לסעיף, זה לא שינוי בסך הכל הצבא של התקציב לנושאים האלה. תודה ליונה על הסקירה המקצועית. שאלות, מי בעד? פה אחד. נושא הבא, הלוואה מבנק מזרחי לחברה העירונית לפיתוח. יש לכם הערות, מי בעד? באחד. תודה. אישור בתיקון הסכם למתן זכות לחברה לפיתוח הרצליה בע"מ לעשות שימוש בגגות מבני ציבור לצורך התקנת מערכות סולריות פוטו-וולטאיות. ההסכמים מונחים בפניכם, זה חידוש הסכם. זה לא חידוש של ההסכם, זה תיקון של איזשהו סעיף של ההסכם. אישור. לא, זה תיקון. זה שני דברים. זה אחד, איזשהו תיקון של סעיף של ההסכם שמופיע בחוות הדעת. לפי התשלומים בגין הייצור חשמל יעברו מאת חברת חשמל במישרין לידי הבנק המלווה של הגורם שמפעיל את המתקנים, שזה דבר אחד. והדבר השני זה באמת אישור של ההסכם. ההסכם הזה בזמנו אושר על ידי ועדת המכרזים העירונית, הוא עבר על ידינו לאישור משרד הפנים. משרד הפנים דרש שנאשר את ההסכם בין העירייה לחברה, בין העירייה לחברה, ההסכם אושר במועצת העיר, אבל את ההסכם בין החברה לזכיין בוועדת המכרזים, והאמת היא שהאישור של ועדת המכרזים ולא צורף אליכם בטעות, אבל הוא נמצא אצל צורף בחומר הקודם, רק שבין לבין גם משרד הפנים כבר לא נדרש לאשר את ההסכמים, והעירייה היא זאת שמאשרת הסכמי מקרקעין בעצמה, ולכן רצינו גם לאשרר את ההסכם לפניכם. מי בעד? גגות ציבוריים של העירייה. כן, הפקת חשמל בגגות ציבוריים. בתי ספר. בתי כנסת בעיקר. אז פה אחד. נשארנו פה אחד. משהו נושא הבא, מינויים. טוב, המועצה תתבקש לאשר את מינויה של אורנה ספקת ארז ליועצת ראש העיר לקידום מעמד האישה. מי בעד? ואורנה תקומי. יריר, בהצלחה. בשם המועצה, בשמי. זה לא בכפיים. בהחלט. המלצות ועדת סיוע ודיור. יש לנו פה המלצות, יש הערות. מי בעד? המלצות? פה אחד. תוספת לסדר היום. יש לנו בקשה להתפשרות ללא מכרז. מועצת העיר מתבקשת להשאיר התפשרות ללא מכרז אספקה בתקנת מחסנים לגני ילדים. זאת מאחר, ואם אנחנו עכשיו נצא למכרז חדש, לא נוכל לעשות את זה בפסח, כמו שתכננו, התכוונו וכבר הודענו להורים. אנחנו מדברים ברכישה של עד כ-200 שקל, רוני? בואי. 40 מחסנים בשלב זה,
כ-200,000 שקלים. 200,000 שקלים. שוב, הייתה טעות של אחת החברות, ואני משני, הם נפסלו, ואנחנו חייבים לצאת לרכש דחוף לבניית המחסנים בחופשת הפסח. וכך אנחנו מציבים מחסן בכל גן ילדים. יש לנו, בכל הגנים יהיו לנו מחסנים מסודרים, כמו שיש לנו היום תמי בר, בכל הגנים. שאלות? מי בעד? בבקשה, יוסף. שאלה לגבי מי שמנהל, למי שמנהל את ההתקשרות, אני מניח שללא מכרז, ואני אצביע בעד, אני משוכנע שיראה את שתי ההצעות של המציעים שלא עברו את מהצעות. יוסי, זו החלטה של ועדת מכרזים שאנחנו מביאים למועצה. התחלו בהם. צר לי שלא הובנתי, שדיברתי לא ברור, ואני אנסח את דבריי. אנסח את דבריי מחדש. אמרתי מראש שאני קראתי את החומר, ואני הייתי בצניעות שאני חושב שהבנתי אותו. אני אצביע בעד זה. אני, מה שאני מנסה להבין, האם מי שעכשיו ירכוש את המחסנים הללו, אני משער שיראה לנגד עיניו את הצעות המחיר של שתי הקבוצות שלא עברו את נעס. ואם אני מבין נכון, הוא גם יהיה רשאי לפנות לאחת מהקבוצות הללו. את אחר, אבל אני מבין. זה אגב תיבד, הם מודעים לזה. וגם מנהל מסור מודע. ואני משוכנע שלא נשלם יותר ממה ש... נהפוך הוא. טוב. המכרז בעצם זה כמו בהתמחות. אני בעד... סליחה, ראש העיר. בבקשה. אני חייב לתקן כדי שלא להטעות את המועצה הנכבדת הזו. רוני גאון. ספק אחד, ספק אחד לא עמד בתנאי הסף. וספק אחד עשה טעות, במקום לתת לנו הנחה אחידה, אחוז הנחה אחיד על שלושת המחסנים שביקשנו, הוא נתן לנו אחוז הנחה לגבי כל מחסן ומחסן. זו טעות, טעות, על הטעות הזאת, זה. ולכן מבחינתנו ספק אחד נפסל עקב תנאי סף, וספק אחד פשוט נפסל בגלל שגיאה בהגשת ההצעה. כן, אבל זה לא משנה, אם הולכים... מי בעד רכישת המחסנים? צריכים את זה בקיצור. עשה מתן? לאחד. קורטוביץ' עוד. תודה. נושא הבא, החזר הוצאות משפטיות למרילי לנדאו. תקרא את הסבנו. זכור בישיבת המועצה האחרונה, אושר החזר הוצאות למרילי לנדאו, בעניין שפילמן, סוכנות רכב טויוטה. המנכ"ל הבטיח הסבר לשאלתו של מר לנדאו, מנוע לא הופעלה פוליסת הביטוח למנהלים בעניין זה. מצורף בזאת הסבר על ידי מנהל מחלקת הנכסים הביטוחיים, עורך דין לאה סדובי. לפי בקשתך יוסי זה כולם. מר לנדאו ביקש את זה. קראתי את החומר, אני מודה על התשובה המפורטת. כן. תודה רבה. תודה רבה. אם יש לחברי המועצה שאלות, הבהרות. תודה רבה, יום טוב. תודה רבה.